לפני שנתחיל, הייתי רוצה להקדיש את הלימוד ואת השיעור לגילוי נשמת משפחה של אבי זכרונו לברכה שנספו בשואה, היום שנשלחו להשמדה היה י"ג אדר בתענית אסתר, שיש שני אדרים, אז היו קצת אומרים עליו גם אדר ראשון, אופן היום לפני 69 שנה, בתש"ב, נערה שנקראת קורשנוביץ, ליד קוטנה, נשלחו לסבתא שלי וקרובי, הרבה קרובי משפחה, כל העיירה, נשלחו לפני השמנה החילונית. טוב, נתחיל את הלימוד. אנחנו עסקנו בשבוע האחרון בלימוד עם תקפו כהן, מוצאים ידו, אין מוצאים ידו, מה הסברה בכך, מה דעת הרמב״ם. בפשטות, רוב הראשונים חוץ מדעת הרמב״ם, נקטו שמסקנת הגמרא פה שתקפו כהן מוצאים ידו. זאת אומרת שלא מועילה תפיסה במצב של ספק, והמוחזק הראשון הוא ידוע לעליונה כל זמן שהשני לא יביא ראיה. אבל על ידי תפיסה אי אפשר לשנות את המוחזקות של הראשון. ככה יוצא לפי חלק גדול מהראשונים בפשט הגמרא שמביאה הוכחה, שרבי חנינא מביא הוכחה מהדין של הספיקות נכנסים לדיר להתעסק. ומכוח המסקנה הזאת מתקשה תוספות פה, שלכאורה אנחנו רואים גמרות אחרות שרואים אחרת, ומתוך הקושייה מתחדשים לנו הלכות, נראה מה נספיק פה בשיעור, יותר או פחות, כל מיני הלכות שגם מי שסובר שתקפו כהן מוציאים מידו, כלומר במצב שספק לא מועיל לתופס לשנות את המוחזקות, יש מקרים שכן מועיל, וצריך למצוא את הכללים ההלכתיים שכן מועיל, נראה מה שנספיק בלימוד של תוספות. נתחיל ב... שאלה הראשונה של תוספות. שואל תוספות, דיבור מתחיל פותר ממונו, וכן הוא מסקנה. כלומר, המסקנה היא שתקפו כהן, דעים תקפה כהן מוציא מידו. שואל תוספות, תימא. ובפרק השואל ובפרק בית קור, גבי אחד ששכר מרחץ, מוקי שמואל עד היחלוק ובא באמצע החודש. אבל בא בסוף החודש כולו לסוחר. והמסיק אחד הם מוציא מידו. זאת שואל תוספות שלכאורה, פשט דברי שמואל בדף קוף ב' לכאורה משמע, לא ככה, שתפיסה כן מועילה, זה תוספות מתקשה. יש פה שאלה שצריך לדון בהמשך, הרי לכאורה שם רב נחמן שחולק, למה לא תוספות מתייחס לרב נחמן, נדבר בהמשך. אז קודם כל, למה תוספות מתקשה משמואל? אז בואו נלמד, תפתחו את הסוגיה בדף קוף ב' ונלמד אותה קצת ונחזור אחר כך לתוספות. במשנה שם מופיע ככה, קוף ב' עמוד א', המזכיר בית לחברו לשנה, נתעברה שנה, נתעברה לסוחר. כלומר, אם הוא הזכיר לשנה, זה מה שהנוסח היה, ונתעברה השנה, כלומר, אז לא היו מקדשים על פי, היו מקדשים על פי הראייה, אז לא ידעו מראש, אז אם נתעברה שנה, אמרו שנה, שנה זה כולל שנה. אז אם יש עוד חודש, אז זה כולל שנה. ואם הוא אמרו, אז לכן זה נקרא נתעברה לסוחר, לטובת הסוחר. הסוחר מרוויח את החודש הזה. הזכיר לחודשים, נתעברה שנה, נתעברה למסרי, אז המסכיר מרוויח. עומד הגמרא, המשנה, מסה בציפורי, באחד ששכר מרחץ מחברו ב-12 זהב לשנה, מדינר זהב לחודש, ומעשה לפני רבן שמעון וגמליאל, מבני רבי יוסי, ואמרו יחלוק את חודש העברי. שואלת הגמרא, מעשה לסתור, ואתה אומר, או למסכיר או לסוחר, אז מה הכוונה פה? עונה הגמרא, שפה הלשון אמר לו ב-12 זהובים לשנה מדינר זהב לחודש, בעצם הוא אמר לשון שהיא סותרת, גם לשון שמשמע לשנה וגם לשון שמשמע שדינר לחודש, ואז כיוון שיש פה ספק אז אנחנו רואים לחלוק. והגמרא אומר, בעצם אנחנו נכנסים פה לשאלה שיש פה מחלוקת אמוראים, האם במקום שאדם אומר משפט שהסיפה שלו סותרת את הרישה, אני הולך אחרי לשון אחרון, או לא הולך אחרי לשון אחרון. אז הגמרא, הוא מביאה פה שרב סובר שהולכים אחרי לשון אחרון, שהולכים לתפוס בלשון אחרון, והגמרא ממשיכה ואומרת ששמואל מפרש שהמשנה פה בעצם
מעמיד את המשנה באוקימתא כדי לפרש את המשנה, וכששמואל לא סובר, איך רב יפרש את המשנה נעזוב שנייה, אבל שמואל אומר שאני מפרש את המשנה כאוקימתא. כלומר שמואל סובר שמצב כזה שאדם אומר שני לשונות זה ספק, לא כמו שרב אמר שהולכים אחרי לשון אחרון, אלא מצב של ספק. אז לכאורה תגיד ספק, אז יוצא שהמשנה מובנת, הרי במצב של ספק יחלוקו, אבל זה לא נכון, שהרי מי אומר במצב של ספק יחלוקו? מי אומר במצב של ספק יחלוקו? סומכוס. סומכוס אומר שבמצב של ספק יחלוקו. שמואל לא רוצה לפרש את המשנה כסומכוס. אולי רב נחמן יפרש את המשנה כסומכוס. אבל שמואל לא רוצה לפרש את המשנה כסומכוס. אז למה אומרים פה יחלוקו? הרי אמרנו, יש פה ספק בלשון. אומר שמואל, זה תלוי מתי בא. אם המזכיר הגיע בתחילת החודש ה-13, אז הוא בא בתחילת החודש ה-13, ידו על העליונה. אם הוא בא בסוף החודש ה-13, ידו של הסוחר על העליונה. אם הוא בא באמצע החודש, אז על מה שהוא ישב ידו של הסוחר על העליונה, מה שהוא עוד לא ישב ידו של המזכיר על העליונה, ולכן יחלוקו. ככה מפרש שמואל את המשנה. הוא מעמיד את המשנה באוקימתא, שמדובר פה שהוא בא באמצע החודש, בא באמצע החודש, יחלוקו. ומהדין ששמואל, לא, שאל תוספות אצלנו שלכאורה רואים שמועילה תפיסה. עכשיו אני רוצה להסביר את השאלה של תוספות. לכאורה היה אפשר להגיד מה תוספות רוצה. היה אפשר לכאורה לשאול. שמועה בכלל זה לא דיני תפיסה. למה? הרי לכאורה נגיד כך. כשהוא בא בתחילת החודש מי תובע את מי? מי תובע את מי בתחילת החודש? השלוש עשרה. מה? לכאורה הסוחר תובע את המזכיר להמשיך לגור בדירה. ככה היה מקום להגיד, שהרי הבית הוא של המזכיר, ואמנם הסוחר יושב שם, אבל זה שהוא יושב, כמו שרב נחמן אומר, ופשוט כולם אומרים ששמואל לא יחלוק על רב נחמן שקרקע בחזקת בעליה, רואים את זה בהלכות אחרות, זאת אומרת, שמואל, כן, המזכיר, הסוחר, לכאורה, תובע את המזכיר להמשיך לגור, בלי לשלם, לא משנה, הוא רוצה להמשיך לגור, והמזכיר אומר, אתה לא יכול, תצא מהבית. אז מי תובע את מי? הסוחר, ידו שמי על העליונה, לכאורה, המזכיר. כאשר הוא בא בסוף החודש, מי תובע את מי? מה? המזכיר את הסוחר, מה הוא תובע? שלם כסף. אז מי מוחזק? הסוחר. אז זה לכאורה מה ששמואל אומר, שידו של הסוחר על העליונה. לא מדיני תפיסה. הוא תפס פה משהו, לכאורה, אני רוצה פשוט להסביר את הדברים. הוא תפס, הוא לא תפס כלום, הוא מחזיק את הכסף, הכסף אצלו, והמזכיר רוצה לשבור ממנו כסף. אז למה התוספות שואל פה שיש פה בעיה של תפיסה? ואם הוא בא באמצע חודש, אז משהו כבר, אז את התביעה לכסף הוא לא מצליח, ובינתיים חצי השני, הסוחר רוצה להמשיך לגור, אז המזכיר אומר לו, תביא הוכחה שאתה יכול להמשיך לגור עוד חצי חודש בלי לשלם. אז למה תוספות אומר שיש פה בעיה של תפיסה? צריך לומר, אני חושב פשוט. הרי בוא ניקח את הדוגמה של כהן. לא יצייר שהכהן תופס את השה. לפי תוספות אמרנו שכפו כהן מוציא מידו. אז אם הכהן תופס את השה, ירוץ ישראל לבדין, יגידו בדין לכהן תחזיר את השה. מה יקרה אם הכהן כבר אכל את השה אחרי שהוא תפס? אם הכהן היה אוכל את השה, לפני שהספיק הישראל לתבוע אותו לבית דין, הכהן אכל את השה. מה היינו אומרים פה? צריך שלם או לא צריך שלם? מה? לא שמעתי. צריך לשלם. מסתבר שצריך שלם. כלומר, את השה הזה לא מגיע לך. שהדין הוא שתקפו כהן מוציא מידו. אז אם אכלת, אז תשלם על מה שאכלת. אבל בי שעכשיו מי שתובע את מי שתובע זה הישראל תובע את הכהן. ולהגיד הכהן אני המוחזק, אבל זה לא נכון, בגלל שכיוון שהיה הדין הוא שלא היית יכול לתפוס, אז מה שאכלת, אכלת שלא כדין, ואתה יש לך דין מזיק. ולכן כיוון שיש לך דין מזיק, אתה צריך שלם. לכן מובן תוספות. תוספות אומר בעצם, מה יש פה? יש פה כן תפיסה. את מה תפס הסוחר? את מה תפס הסוחר? את מה? את השימוש בבית. את זה הוא תפס. כלומר, אם הוא בא בתחילת החודש, אז הוא רוצה להשתמש בבית. והמזכיר לא נותן לו. אבל הוא בא בסוף החודש, הוא כבר גם, הוא תפס. רק מה? זו תפיסה מעניינת. זאת אומרת, הוא תופס בעצם, ואפשר להגיד,
הוא תופס ואוכל, תופס ואוכל. בשה, אמרתי, הוא תופס את השה, יכול להיות שיוכל אותו או לא יאכל אותו. פה הוא תופס את השימוש, בעצם כל רגע ורגע הוא תופס את השימוש ומחלה אותו. כן? הוא תופס את הבית, את השימוש של הבית. זה כמו לאכול. מה? והוא אוכל אותו. בשימוש שלו הוא אוכל את הפירות. זה בעצם פירות של הבית, הוא אוכל. אבל לא משנה לי, לא אכפת לי, אנחנו מדברים על התפיסה. מה שהוא תפס, האם זה נותן לו כוח או לא נותן לו כוח, התפיסה הזאת של השימוש של הבית. שואל תוספות, לחוק השמואל משמע, שהתפיסה הוא אילה. ולכן, אחרי התפיסה, מי תובע את מי? המזכיר תובע את הסוחר, בגלל שהוא תפס. אבל הרי אנחנו למדנו שתפיסה לא מועילה. אז שואל תוספות על את שלכאורה, לפי המסקנה שלנו, לא מובן של שמואל. אחר כך נדון בעצם איך תוספות למד את רב נחמן, אבל כרגע זה לכאורה שאלה של תוספות. האמת היא שמפשט רש"י שם אפשר עדיין להבין את הדין של שמואל ובצורה כזאת שטיפול קושי התוספות. ככה לעניות דתי נראה פשט רש"י. בואו נקרא את רש"י שם בדף ק"ב, גם רש"י איכשהו מסביר את שמואל וגם איכשהו מסביר את רב נחמן. כשרש"י מסביר את שמואל, אומר רש"י בבא לבית דין בדף ק"ב עמוד ב' באמצע החודש, ואמר לו צא מביתי, רש"י באמצע עמוד, או תן לי שכר חודש זה. וכי מספקה לן איזו לשון, כן, אמרינן עמד ממון על חזקתו. ומה שדר בה כבר לא מפקין אמינן. לשון רש"י מאוד נראה כמו האפשרות שאני הצעתי בהתחלה, שלמה שמואל סובר שידו של הסוחר לעיוניו שהוא בא בסוף החודש, בגלל שהוא תובע את הכסף, ושהוא בא לתבוע את הכסף ידו של הסוחר על העיוניו. לכאורה לפי איך שהסברנו זה לא מתאים, בגלל שאני אומר אתה מזיק שאכלת. מה שאכלת, אז נכון שנתובע את הכסף, אבל אנחנו יכולים צריך לדון לא על הכסף, אנחנו צריכים לדון אם מה שישבת היה כדין או לא כדין. ואם ישבת שלא כדין, אז אתה לא, אז מה פשט ברש"י? לכאורה, רש"י מצד אחד מסביר, כמו שאמרתי מקודם, לשון רש"י מתאימה מאוד למה שאני אמרתי מקודם, שאני לא, לכאורה לא מבין את שאלת התוספות. אבל הוא תובע כסף, הוא הסוחר, הוא מוחזק בכסף. אבל, על פי מה שהסברנו מקודם, זה לא מובן לכאורה כל כך רש"י. בגלל שהדיון על הכסף הוא בעצם כדיון משנה, הוא אחרי הדיון על השימוש בבית. ואתה תפסת את השימוש בבית, תפסת את השימוש בבית, אז הדין היה צריך להיות מוציא מידו. ואם אתה לפני שהספקנו להוציא ממך אכלת את השימוש בבית, אז תשלם על זה, לכאורה. אז אני אסביר עוד מעט את רש"י בצורה מסוימת שתסתדר לנו מה שאמרנו מקודם. שרש"י אומר אחר כך להסביר את רב נחמן. רב נחמן הרי אמר קרקע בחזקת בעליה ונעמוד בהמשך על מה הכוונה של רב נחמן. אבל רש"י אומר פה ברב נחמן, תראו בתחילת השורות הרחבות ברש"י, ורב נחמן אמר קרקע בחזקת בעליה עומדת. ואפילו בא בסוף החודש כולו למזכיר. שהספק לא עכשיו נולד, אלא מתחילת החודש נולד. ועמד קרקע על חזקתו, ונמצא שדר בשל חברו וצריך להעלות לשכר. רש"י פה מסביר את רב נחמן, לכאורה הוא מתעלם לגמרי ממה שרב נחמן אמר קרקע בחזקת בעליה, צריך להסביר מה הפשט במשפט הזה. אבל רש"י אומר פה דבר שמכניס אותנו לענייני תפיסה. מה אומר רש"י? אנחנו יודעים כלל שתוספות אומר לנו בהמשך, שהוא כלל מאוד חשוב לנו בנושא של סוגיית תקפו כהן. אמרנו שתקפו כהן מוציא מידו. כלומר, מה הפירוש של המשפט, זה תוספות אצלנו גם אומר אותו בסוף תוספות, מה הפירוש המשפט שתקפו כהן מוציא מידו? שבזמן שנולד הספק, יש לנו דין לקבוע מי הוא המוחזק באותו מצב, ואחר כך התפיסה לא משנה את הדין. למה נדבר אחר כך בהמשך למה לא תשנה את הדין? אבל זה מה שאמרנו כפו כהן. כלומר, כפו כהן אומר לנו תמיד להגדיר לנו גם כן מתי התעורר הספק. נגיד בתקפו כהן באופן פשוט מתי מתעורר הספק. בפשטות, כאשר נולד עובר, ואז אנחנו לא יודעים האם העובר הזה הוא בכור או לא בכור. ואז במצב הזה מי מוחזק בפשטות? הישראל. לכן הוא המוחזק כפו כהן מוציא מידו. במצב הזה של שיש פה ספק על הלשון. האם הלשון היא כוללת בשנה כוללת, השנה כוללת את החודש ה-13 או לא כוללת את החודש ה-13.
מתי מתעורר הספק? מתי מתעורר? אפשר להגיד שלוש אפשרויות. מתי זה נחשב הספק שיקבע לנו את הזמן? מתי מתעורר הספק בזמן הזה? אומר רש"י, לרש"י יש לך שתי אפשרויות, אבל תאורטית יש שלוש אפשרויות. רש"י אומר ככה, שרב נחמן אומר שמתי התעורר הספק? מה רש"י אומר לנו? מתי התעורר הספק? כל פעם נקרא את רש"י. אומר רש"י, ואפילו בא בסוף החודש, כולו לא מזכיר, שהספק לא עכשיו נולד, אלא מתחילת החודש. אז מתי רש"י אומר מתי התעורר הספק? בתחילת מה? חודש ה-13. כלומר, עברו 12 חודשים, אין לו היו ספיקות בשום דבר, אתה יושב, ושם הגיע החודש ה-13. מתעורר לנו ספק, אם החודש הזה אתה מגיע לך לשבת בלי לשלם, או אם לשלם. זה אנחנו לא יודעים. אז בתחילת החודש ה-13, פה מתעורר הספק. אומר רב נחמה, בתחילת החודש ה-13, מי מוחזק? מי מוחזק? מה? למה סוחר? חודש מי מוחזק הסוחר? למה סוחר? אתה רוצה לשבת בקרקע. זה מה שרב נחמה יגיד, קרקע בחזקת בועליה. עוד מעט נסביר את זה. מי מוחזק המזכיר? שהרי אתה רוצה להתיישב, להמשיך לגור בבית. נכון שאתה יושב בבית, מתייחס עוד מעט לזה, זה לכאורה פשט של קרקע בחזקת בעליה אולי. בסדר? אבל אתה רוצה להמשיך לשבת בבית. אז מי מוחזק המזכיר? לכן אומר, אלא מה? אתה תופס, הרי בפועל, מתי באים להתדיין בבית דין? לא בתחילת החודש ה-13, מתי באים לדון? בסוף החודש ה-13. נכון? הרי זה מדובר, על זה הוא בא לחלוק על שמוי, שאפילו הוא בא בסוף החודש ה-13, צריך הסוחר לשלם. אז מתי באו לדון? בסוף החודש ה-13. אחרי שכבר הסוחר ישב. אומר לו המזכיר, אתה תפסת. את מה תפסת? את השימוש בבית, תפסת שלא כדין נגיד, ותשלם לי. למה? בגלל שהתפיסה שלך הייתה אחרי שנולד הספק. זה לכאורה מה שאומר רב נחמן. מהלשון של רש"י אפשר להבין אולי שבזה גוף הנקודת המחלוקת. כלומר, אולי שמואל, מה שמואל סובר? שהספק מתעורר כאשר אתה בא לבית דין. למה? בגלל שבעצם אני, אין לי בעיה בישיבה, הוויכוח הוא על התשלום. אז מתי מתחיל הוויכוח להתעורר? כשאתה בא לתבע אותי לשלם על החודש ה-13. אז כשאתה בא לתבע אותי, אני כבר, ישבתי כבר לפני שהתעורר ספק. אז בעצם מה אתה תובע ממני? באמת כסף. זה מה שרש"י אמר, שבעצם הדיון הוא על הכסף. למה דיון על כסף? בגלל שמה שישבתי עוד היה עוד לפני שהתעורר ספק. ואז אם היינו מפרשים ככה, אז עוד פעם שאלת תוספות לא הייתה מתחילה. למה? בגלל שמה תוספות שואל? איך זה ששמואל אומר שמועילה תפיסה? הרי למדנו פה שלא מועילה תפיסה. אז לפי איך שהסברתי ברש"י, אז הקושיה של תוספות לא נכונה. בגלל ששמואל סובר שזה לא היה תפיסה אחרי הספק, זה תפיסה לפני הספק. מה תגידו שתוספות סבר שגם תפיסה לפני הספק היא לא מועילה? לא מסתבר. יש דבר מאוד הגיוני. לכאורה שתפיסה קודם הספק מועילה. למה? מאוד הגיוני, בגלל שהרעיון של תפיסה קודם שנולד הספק, מה זה כאילו אומר? הרעיון הוא שאנחנו צריכים לקבוע מי מוחזק. אז מתי, אני צריך איזה זמן להחליט? בוא, אני קובע, צריך להחליט מי הוא מוחזק. מהו הזמן? הזמן שנגדיר אותו כהתעוררות הספק. האמת עושה אומר את זה בהמשך, כשהוא מביא את הקושייה מכתובות, אז הוא מזכיר את העניין הזה של זמן, מה שגובע, וגם שם הוא מסביר שיכול להיות שאם הוא תפס קודם שנולד הספק, אין בעיה. כן? וזו סברה פשוטה. אז לכאורה איך שהיינו מפרשים את המחלוקת בין רב נחמן לשמואל, כלומר, איך הסברנו את המחלוקת? אני חוזר עוד פעם. לפי רב נחמן, זמן התעוררות הספק היא בתחילת החודש ה-13, לכן זה תפיסה אחרי שנולד הספק. וזה לכאורה אולי הפשט, אולי מה שעכשיו אמרתי, מה שהראש מביא הוכחה מרב נחמן, שתפיסה לא מועילה. עכשיו, לפי רב נחמן, למה זה ידו של המזכיר על העליונה, אפילו שהוא בא בסוף החודש? בגלל שהתפיסה לא מועילה. לעומת זאת שמואל סובר, נגיד, אמנם הראש לא הסביר ככה את שמואל, נגיד בהמשך, אבל שמואל לכאורה היינו אומרים ש... ככה אפשר להבין ברש"י.
שש, הנקודה ששמואל חולק על רב נחמן, זה באמת מתי נולד הספק. ואם נולד הספק בסוף החודש, כשאתה בא לתבוע, אז אני כבר מוחזק בדבר. אני מוחזק, כבר השתמשתי, אז מה בעצם אתה בא לתבוע ממני? כבר לא את השימוש. אתה בא לתבוע ממני את הכסף. בכסף אני באמת נחשב, הוא מוחזק. ככה לכאורה היה אפשר להבין לפי רש"י, אלא נשאר עוד נקודה מסוימת להוסיף, ומזה מסביר בית אהרון. הכיוון שאני מסביר עכשיו זה מופיע בית אהרון. נשאלת השאלה, אז מה הפשט בדברי רב נחמן, קרקע בחזקת בעליה? לכל רב נחמן היה צריך להגיד, לא את הביטוי קרקע בחזקת בעליה, רב נחמן היה צריך להגיד מה שרש"י אומר. רש"י כאילו אומר מה שלא כתוב בגמרא. רב נחמן היה צריך להגיד, הוא הספק מתעורר בחודש אחר חודש ה-13 ולא הסוף, וזה מה שהוא צריך לטעון, מה שרש"י אומר. אז למה רב נחמן אומר קרקע בחזקת בעליה? ברב בית אהרון, שיכורה, וזה קשור למה שפה דיברנו מקודם, יכורה הייתם יכולים לבוא ולהגיד, למה בתחילת החודש ה-13 נחשב מוחזק המזכיר? תגידו שמי שמוחזק, מה שאתם פה, אינון רצה להגיד, מי שמוחזק זה הסוחר? למה? בגלל שמי יושב בפועל בבית? מי יושב בפועל בבית? הסוחר. עכשיו מתחיל הספק, אומר רש"י, נכון? מתחיל הספק, האם החודש ה-13 אני ראוי לי להמשיך לשבת בבית בחינם או לא, נכון? מי יושב בבית בפועל כרגע בתחילת חודש ה-13? הסוחר. אז נגיד מי מוחזק? הסוחר. אז מה הבעיה? לכן בא רב נחמן להגיד קרקע בחזקת בעליה. זאת אומרת, אף על פי שאתה יושב בבית, אבל מי נחשב מוחזק בבית? לא אתה. למה לא אתה? בגלל שבית הוא לעולם בחזקת הבעלים. כן? אתה רק יושב בפועל, אבל אתה לא נקרא מוחזק בבית. נפקמינה, לפי ההגדרה הזאת של עילוי צויר, אותו סיפור שאנחנו מספרים, וככה נפסק גם להלכה, עצמה כותב את זה להלכה, שאם יהיה לנו את אותו סיפור, כמו במרחץ, במטלטלין, לדוגמה, מכונית או כל דבר, שם מוזכר סוס, לא משנה, הוא שכר ממנו, אותו סיפור בדיוק, 12 וכו', אז גם רב נחמן יודע לשמואל, שאם הוא בא בסוף החודש, כן? אולי אפילו בתחילת החודש, זה, אני אדבר בהמשך אולי זה, אבל יודע רב נחמן לשמואל אותו הדבר, שזה יהיה בידו של הסוחר. למה יהיה בידו של הסוחר? כן? בגלל שפה אני לא אגיד קרקע, אני לא יכול להגיד קרקע בחזקת בעליה. אז מי יושב בפועל? הסוחר. אז ידו של הסוחר לעליונה, הוא מוחזק בדבר, על תחילת החודש ה-13. יש פה, האמת, אני, אולי אני אגיד את המשפט הזה, הבית אהרון הוא משפט בסוף שאני לא מבין אותו כל כך. בסוף, ממש בסוף הקטע שלו, אז הוא אומר, באמת על מטלטלין, אומר פה ככה, והנה חינם, שגם לרב נחמן אבי אחי, הוא בא בתחילת החודש, אבי למסק... אז עכשיו הוא אומר פה משפט שאני לא כל כך מבין אותו, הוא אומר ככה, הוא בא בתחילת החודש, דאבי למסקיר, אפילו במטלטלין, אין משום די מניח לתפוס יותר. אבל אם היה מי יכול לתפוס, אבי מיין לתפיסה. אף אגב דאבי לאחר לידת הספק. כיוון שהוא מוחזק, הוא בגוף הדבר בעתר. אני אסביר מה אני שואל את עצמי. אני שואל את עצמי, אם כמו שהבית אהרון הסביר, שהטעם של קרקע בחזקת בעליה בא להסביר, שאף על פי שהספק מתעורר בתחילת החודש ה-13, אבל אתה כבר יושב שם, אני אומר, לא עוזר לך מה שאתה יושב. אז אם ככה, לכאורה, אני לא יודע, ככה, אני מבין ממנו לא ככה, ואני לא ראיתי מפורש בשמה לא ככה. שאם יהיה מטלטלין, אפילו אם המזכיר יבוא בתחילת החודש ה-13, ככה לעניות דעתי, אפילו אם יבוא בתחילת החודש ה-13, ויגיד, המזכיר לסוחר, תצא, או שתשלם לי על החודש ה-13, או שתצא, מהמכונית או מהמטלטלין הזה, יגיד לו, סוחר, לא נכון, זה ספק. אז ידיע לעליונה, למה ידיע לעליונה? בגלל שאני מוחזק, אז מכוח מה אתה, בית אהרון משתמש פה שהוא לא מניח לא להחזיק, למה, איך אתה לא מניח לי, למה אני לא אמשיך להחזיק? הרי אתה אומר שכל הטעם של רב נחמן קרקע בחזקת בעליה זה למנוע את המוחזקות של הסוחר, ופה אני כן מוחזק, אז לכאורה אני יכול להמשיך גם להמשיך להחזיק. טוב, תחפשו תשובות, אני לא יודע כרגע, מה? לא שמעתי. איך יכול להיות מוחזק אם הוא מוחזק חודש, כאילו לפני תחילת החודש? אני מוחזק במטלטלין, ואני רוצה מכוח המוחזקות שלי במטלטלין להמשיך להחזיק במטלטלין. ואתה לא רוצה לתת לי להחזיק. עכשיו יש ספק, אבל אין פה הכרעה אם אני צודק או אתה צודק. אז מכוח מה אתה, נכון שהחפץ הוא שלך. אבל הרי אני טוען שיש לי זכות בסחירות להמשיך להחזיק אותו, מכוח הסחירות שלי, בלי לשלם.
עכשיו אתה אומר שאין לך, אין לי זכות, אבל אני מוחזק בדבר. טוב, צריך עוד לחשוב בעניין הזה. נחזור בחזרה להסביר את התוספות. תוספות כנראה למד, שזה ברור שהספק מתעורר ב... לא מה שאני אמרתי מקודם, שאולי זה בגזה גוף המחלוקת רב נחמן לשמוע. תוספות כנראה למד שברור לכול לעלמא שהספק מתעורר בתחילת החודש ה-13. אמרתי שיש אפשרות שלישית להגיד שבכלל הספק יתעורר לא בתחילת החודש ה-13, אלא ברגע שהמשפט הזה נאמר. אבל זה נעזוב את זה, כלומר, אולי לפי הזמן אז נתייחס לזה גם כן. זאת אומרת, ברגע שנאמר ההסכם, שנעשה הסכם בתחילת השנה, ואז בעצם נאמר הסכם שהוא לא, הוא לא ברור, ואז יתעורר ספק. האפשרות הזאת היא קצת קשה לנו, להסבר שלנו, בגלל שאז המילה קרקע בקרקעת בעליה מיותרת. הרי איך הסברנו לפי הבית אהרון את הקרקע בקרקעת בעליה? לבוא ולטעון שקרקע בחזקת בעליה זה נצרך לי להגיד, אוקיי, אתה אמרת שהספק יתעורר בתחילת החודש ה-13, אבל אני יושב כבר קודם. אז אומר, מה שאתה יושב קודם, הסוחר קודם, זה לא רלוונטי. למה? בגלל שקרקע בחזקת בעליה. ואם נגיד שהספק יתעורר כבר בתחילת השנה, אז עוד לפני שהתחלת לשבת בכלל. שהרי משהיה הסכם, עוד לפני שהתחלסת לשבת. אז אם אז התעורר הספק, אז לכאורה המשפט, קרקע בחזקת בעליה מיותר, יותר מזה, אם זה יהיה מטלטלין, גם כן יהיה עדין אותו הדבר. לא כמו שאמרתי בשם עצמה. למה? בגלל שעוד לפני שהתחלת להתיישב, כבר התעורר הספק, ומה שאתה מתיישב, אמנם נדבר בהמשך על הישיבה ביתר, אז נתייחס לזה עוד מעט, אז אתה לא הופך להיות מוחזק בגלל זה, בגלל שהספק התעורר עוד לפני כן. אז נדבר, זה בא ופשוט, רשי אומר לנו פורש בדעת רב נחמן, זה פורש ברשי, שרשי אומר שהספק התעורר בתחילת החודש ה-13. אז אם נחזור לתוספות, תוספות כנראה למד שהספק התעורר לא בתחילת החודש ה-13, גם שמואל חייב להודות שהספק התעורר בתחילת החודש ה-13, וזה שהוא בא אחר כך, בסדר, אז זה לא משנה שהוא בא אחר כך, הוא תובע אחר כך, אבל האמת היא מתי הספק מתעורר, הוא רלוונטי. מתי זה רלוונטי? שמגיע החודש ה-13, יש לנו עכשיו ספק. האם מגיע לסוחר להמשיך לשבת פה בלי לשלם, או לא מגיע? פה מתעורר ספק. מי מוחזק? אומר רב נחמן, קרקע בחזקת בעליה, מי מוחזק? הבעלים. אז המזכיר, הוא המוחזק. מה סובר שמואל? לכאורה שמואל סובר, אוקיי, אתה מוחזק, אבל אני תפסתי. איך תפסתי? המשכתי לשבת. שואל תוספות, איך מועילה תפיסה? זה שאלה תוספות. איך מועילה תפיסה? הרי למדנו שתקפו כהן מוצאים ידו. עונה תוספות, תשובה. מה התשובה של תוספות? נחזור לתוספות שלנו. אומר תוספות, תשובה, ויש לומר, דעתם נכנס ביתר. ואחך מעניה תפיסה. אבל אחה לא ביתר תפס, כי אם בסופק. מה הפשט של התירוץ של תוספות שאתה נכנס ביתר? אני חשבתי שני כיוונים. כיוון אחד הוא יותר מתאים לניודתי בפשט הלשון של פסקי תוספות פה ושל התז שביורדיה. נסביר שנייה מה מתקבל. הדרך הראשונה לניודתי להסביר הוא שמתחדש לנו פה בתירוץ של תוספות איך להבין את הדין שתקפו כהן מוצאים ידו. אפשר היה להבין דרך אחת, ואני רוצה לומר שמתירוץ של תוספות אפשר להבין דרך שנייה. אפשר להבין מה פשט תקפו כהן מוציא מידו. הפירוש תקפו כהן מוציא מידו, שאנחנו צריכים להכריע, לפסוק, כלומר, רק יש לנו מקרה אחד נגיד שלפי חלק מהראשונים אנחנו בורחים מפסק, זה במקרה של כל דן מגבר שאף אחד לא מוחזק. אבל אם אין לנו את המקרה הזה של כל דן מגבר שחלק מהראשונים מסבירים שבדין כאילו מסתלקים מהכרעה, אז בדין צריכים להכריע. ויש לנו כללי הכרעה, אם יש ראיות, הולכים לפי ראיות, אם אין, יש חזקות או כל מיני דברים שבאים בדין מכריע. אז גם הכרעה של מוחזק זה סוג של הכרעה, אנחנו מכריעים. ובמצב של מוחזק אנחנו מכריעים, שמי שמוחזק גדול לעליונה. וכל מה שלא תביא ראיה, מוצאים לך בעליו ראיה, אתה לא משנה את הדין. ואז זה שעכשיו אתה השני תפס, לא יכול לשנות את הדין ש... הוא נפסק, אפילו שהבדין לא היה בפועל בפני בדין. הכוונה היא, לו יצויר שבדין היו דנים ברגע שנולד הספק. לא אכפתי שבדין בפועל לא דנו עדיין. אבל לו יצויר, ברגע שנולד הספק, מה הפסק דין היה צריך להיות אותו רגע? וזה פסק.
ועכשיו שאתה תפסת לא תשנה את הפסוק. זה הייתה דרך אחת. ואז אם הדרך הזאת היא, אז לא מובן לכאורה כל כך מה תוספות מתרץ שהוא נכנס ביתר. אז מה? אבל זה כל סוף, התפיסה לא צריכה לשנות. לכן אני אומר שאפשר להבין דרך שנייה. לא שהפסק במצב של מוחזר, במובן שנולד לספק, הוא פסק שאי אפשר לשנות אותו. אלא, אני לא מתחשב בתפיסה בגלל שהיא נעשתה שלא קדים. מה אתה רוצה? אתה אומר, זה שתפס, הכלל המציא מחבר לעבריה. אז עכשיו אני מוחזק. אז עכשיו השתנה, המציא מחבר לעבריה. אם עכשיו מקודם היה המציא מחבר לעבריה כלפי הראשון, המוחזק הראשון, עכשיו אני מוחזק. אז אני אומר, אתה, כיוון שתפסת שלא קדים, לא היה לך את הרשות, כן? כמו שנגיד שבית דין אסור להם להוציא מרובן בלי ראיה, זה המוציא מחבר לעבריה, גם אתה לא יכול להוציא ממנו בלי ראיה. אתה לא יכול לתקוף בלי ראיה, ואם תקפת, תקפת שלא כדין, ולא נתחשב בתקיפה הזאת. אבל אם התקיפה הייתה כדין, אז ממילא באמת ההנחה של מי שאמר שהתקפו כהן לא מוציא מידו, מתקיימת. כלומר, עכשיו אני המוחזק. כלומר, מה שאמרנו שאני לא אומר מתחשב בזה שהמוחזקות השתנתה בגלל ששינוי המוחזקות היה שלא כדין. אבל אם שינוי המוחזקות היה כדין, אז זה בסדר. אז כיוון שאני נכנסתי ביתר, למה נכנסתי ביתר? שהרי לכאורה זה שהמשכתי לשבת ולאכול את הפירות, כמו שאמרנו, השימוש בבית היה ביתר. לא היה לך טענות נגדי, לא היה לך שום דבר נגדי לכאורה, אז זה היה ביתר. אם זה היה ביתר, אז לכן זה בסדר. אם זה היה ביתר, אז עכשיו אני מוחזק, כמו שאמרנו. וכשינינו פה את ההבנה של הדין שתקפו כהן, למה תקפו כהן לא מוציא מידו? היה אפשר להבין, כמו שאמרתי לכם מקודם, שהפסק הוא פסק מוחלט ולא משתנה. ולכן אני לא משתכפת לי שעכשיו אתה מוחזק. ועכשיו אני אמרתי, לא באמת שזה פסק מוחלט, אלא אני לא מתחשב בתפיסה שהייתה, לא היה לך רשות, אז מה ששינית את המוחזקות הייתה שלא קדין, לכן אני לא מתחשב בה. אבל אם הייתה קדין, אז כן אני חושב בה. זה, אם תשימו לב, זה ככה נראה, בואו תפתחו פה פסקי תוספות. פסקי תוספות, זה מופיע פה בסוף הגמרא לפני הראש. עוד כף זין אומר ככה לשון, תפיסה אשר לא בא לידו ביתר כי אם בספק לא מקרי תפיסה. איך מנסח הפסקי תוספות את מה שיוצא מתוספות? תפיסה שלא נעשית ביתר לא מקרי תפיסה. ומה פשט לא מקרי תפיסה? ולכן אני לא מתחשב בה. ולכן נשאר הדין הראשוני שהמוחזק ידוע לעליונה. אבל אם הייתה ביתר, כן מקרה תפיסה. כלומר, הוא כן נחשב מוחזק. ולכן, כיוון שהוא נחשב מוחזק, אז לכן אני מתחשב במוחזקות החדשה. זה גם כן אפשר לראות גם בפשט הלשון של, אני צריך יורד דעה, של התז. התז ביורי דעה, השולחן ערוך ביורי דעה פוסק כמו הרמב״ם, בסימן שינטת וו, סעיף א', אומר השולחן ערוך, ספק בחור אין הבעלים צריכים להתנו לכהן, אלא ישנו עד שיפול בו מום, יוכלנו ועשו בגזע ועבודה, ואם תקפו כהן, אין מוצאים אותו מידו. ככה הרמב״ם פוסק ושולחן ערוך פוסק גם כן. אומר הרמה, ויש אומרים ומוצאים אותו מיד הכהן, וכן הלכתו. כמו שאמרנו שרוב הראשונים נוקטים שמסקנת הגמרא שמוצאים. כשהתז מסביר את הסברה שמי שאומר של היש אומרים, אומר התז פירוש, הוא איל שמתחילה לא בא לידו ביתר, לא מקרי תפיסה. הוא איל והוא עצמו היה לו ספק בשעת תפיסה. אז שימו לב, הניסוח שמי שאומר שתקפו כהן מוצאים ידו, איך המנסח את התז, את ההסבר,
שהוא איל שמתחילה לא בעל ידו בהיתר, הוא אומר שהוא מכניס פה את הסברה של תוספות, שאם זה בהיתר, אז זה כן בסדר. הוא איל ולא בעל ידו בהיתר, לא מיקר תפיסה. זה לא נקרא תפיסה. כלומר, הוא לא נחשב מוחזק. לא ש... יש דין שברגע שפסקנו דין לא יכול להשתנות, אלא הוא כן יכול להשתנות, בתנאי שתהיה באמת מוחזק. ואתה לא נחשב מוחזק בגלל שהתפיסה שלך הייתה זו שלא קטן. זה לכאורה מה שאנחנו רואים גם לשון מטז וגם לשון ככה אפשר היה לפרש את תוספות. אז מה סובר רב נחמן? תוספות פה מתעלם מרב נחמן. מה סובר רב נחמן? הרי מה חידשנו? שלפי שמואל, למה לפי שמואל ידו של הסוחר על היונאים יבוא בסוף החודש? בגלל שהוא תפס, את מה הוא תפס? אמרנו את השימוש, את הפירות, הוא תפס כדין. ביתר, מה סובר רב נחמן? הרי רב נחמן אומר שקרקע בכלל על בעליה. אז מה סובר רב נחמן? היה אפשר אולי להגיד שהרב נחמן חולק ואומר שגם תפיסה ביתר לא מועילה. אפשר היה להגיד, אולי ככה. אבל אז היה לנו קשה... מה היה קשה? הפסק של פסקי תוספות. שהרי אם בזה הגוף, ולמה נגיד רב נחמן סובר שתפיסה ביתר לא מועילה? בגלל שאולי רב נחמן יסבור את הצד הראשון שאמרנו בהתחלה, בדין שתקפו כהן, שזה לא מצד שהתפיסה היא לא ביתר, אלא מצד שברגע שנפסק הפסק לא משנים אותו. ונגיד שזה הגוף המחלוקת בין רב נחמן לשמואל היא בשאלה, בסברה שתקפו כהן מוצאים ידו. אין מוצאים ידו. אבל אז יהיה לנו קשה הפסק של פסקי תוספות. למה? כלומר, תוספות עצמו לא קשה לי כל כך בקשה. תוספות מתקשה משמואל. למה שמואל אומר שמועילה תפיסה? אז תוספות מתרץ. ורב נחמן יכול לחלוק על החידוש הזה שתפיסה ביתר מועילה. אבל, כמו שאנחנו אומרים, אבל פסקי תוספות רואים שהוא לקח את הפסק של שמואל, את מה שתוספות אומר בדעת שמואל להלכה. והרי הלכה היא כרב נחמן. כלומר, אתה חייב למצוא הסבר אחר למה רב נחמן חולק על שמואל. זה ברור? זה בסדר, ברור מה שאני אומר? עוד פעם. אני אומר, מה, הרי שמואל, הסברנו שמואל. תוספות הסבר את שמואל, תוספות מתעלם מרב נחמן. מה הטעם של רב נחמן? למה רב נחמן אומר, וגם קצת להבין את הלשון של רב נחמן, קרקע בחלקת בעליה. אז אפילו נגיד, כמו שאמר הבאי בית אהרון, שקרקע בחלקת בעליה, בא להסביר למה לא נחשיב שהסוחר הוא המוחזק. אבל סוף כל סוף מה שמואל טען, הרי הייתה פה תפיסה, הסברנו מה תפס את השימוש, והתפיסה הייתה ביתר. אז מה רב נחמן, ואמרנו למה התפיסה ביתר הוא מועילה. אז מה רב נחמן סובר? אז בכל רב נחמן היה צריך לסבור כאן שמואל. אז אפשר להגיד בדרך אחת, להגיד שרב נחמן חולק על היסוד הזה שתפיסה ביתר מועילה. ומה הסברה? אולי כמו שאמרתי, שהשאלה היא מה הסברה שתקפו כהן מוצאים ידו. אבל זה לא יתאים לפסק של פסקי תוספות. פסקי תוספות פסק את זה להלכה, את היסוד של תוספות שאם זה ביתר, אז זה לא מועיל. אז התפיסה מועילה, אם זה ביתר. ואם ככה, אם הוא פסק כתוספות, סימן שהוא הבין שהיסוד של תוספות חידש, למרות שהוא חידש אותו בשמואל, הנקודה הזאת היא רב נחמן לא חולק, אלא הוא חולק על נקודה אחרת. אז מה רב נחמן חולק? אז האמת זה כתוב מפורש בריטווה שם, בסוגיה בדף ק"ב. שרב נחמן חולק ואומר שזה לא נקרא תפיסה ביתר. לא נקרא את זה בלשון של הריטווה. זה לא נקרא תפיסה ביתר. עכשיו בואו ננסה לחשוב למה זה לא תפיסה ביתר, ונראה אחר כך את לשון של הריטווה שהיא שאלה. קודם כל נדון מסברה, בלי קשר למילים של הריטווה בפשט הלשון. צד האמת, אם זה תפיסה ביתר או לא תפיסה ביתר. מה הטענה של תוספות? למה זה תפיסה ביתר? לכאורה, של תוספות מסביר את שמואל. למה זה תפיסה ביתר? מה אני תפסתי? השתמשתי, אתה הסכמת שאני אשתמש. נכון? הסכמת שאני אשתמש. למה הסכמת שאני אשתמש? שהרי אין לך, כל הטענה שלך שאני צריך שלם, אבל זה שישבתי ואכלתי את הפירות, כלומר את השימוש בבית, המשכתי לגור בבית בחודש ה-13, לא היה לך טענות, נכנסתי ביתר. נכנסתי ביתר מכתחילה, וגם הכניסה לחודש ה-13 לכאורה היא ביתר. נכון, היא ביתר? זה מה שאפשר להבין את רב נחמן, שאומר רב נחמן, מה פירוש? אני מסכים שתיכנס על תנאי שתשלם.
יכול שלא אמרתי את זה מפורש, אבל ברור שזה דעתי. מה שאני מסכים שתיכנס זה על דעת שתשלם. אם אתה נכנס לגור על דעת לא לשלם, אז זה באמת לא בטח. זה שלא אהבתי אותך בגלל שהייתי בטוח שתשלם. אבל נגיד, חשבתי שתשלם. אבל אני חושב, אבל בעצם זה שישבת על דעת לא לשלם, זה באמת לא בטח. ככה אני יודעתי היה מצד הסברה. אני אביא לכם דוגמה לזה, שסוגיה שפעם למדנו מזמן, דוגמה לזה, אני חושב שיכולה להיות דוגמה, ללשון לפחות. יש סוגיה בבקמה, פרק שישי, שפעם למדנו, האם מותר לאדם להציל את עצמו בממון חברו? סוגיה, הגמרא שואלת, אם מותר לאדם להציל את עצמו בממון חברו? אומרת, הגמרא שם מביאה את הסוגיה עם דוד המלך, ששרף את הסעורים שם, את הגדי שם, מפני שהפלישתים, בכל אופן, אז הגמרא שם מביאה שם שאמרו שזה מה שדוד שאל, מי ישקני מים מבור בית לחם, הוא שאל את השאלה הזאת, ואמרו, עשו, ואתה המלך, אתה ומלך פורס לו גדר. אז לשון הגמרא, עשו, עשו. אמרים הראשונים, באופן פשוט, מה פירוש עשו? ברור שחוץ מאולי רשי שם, זה הפשט הראשוני, ברור שמותר. למה ברור שמותר? מה, הם בכלל להסתפק? הרי כל דבר נדחה מפני פיקוח נפש, חוץ משלוש עבירות. אז ברור. אז הוא אומר שהשאלה לא הייתה באמת אם אסור או מותר, השאלה הייתה אם צריך לשלם או לא צריך לשלם. אז לכאורה, מה הפשט שהגמרא אומרת אסור? אז זה קשה, הדוח הגמרא אומרת אסור, אז לא שאסור, אלא אז אני צריך לשלם. אז למה הגמרא משתמש לשלם אסור? אלא בפשטות צריך להגיד לראשונים האלה, שהגמרא מתכוון להגיד, אסור לך לעשות על דעת לא לשלם. כשאתה לא משלם, אז הפעולה שאתה עושה על דעת לא לשלם היא אסורה. כלומר, אבל פי שבעצם הפעולה היא מותרת, שמותר לאדם להציל את עצמו. אבל אם אתה עושה אותה בצורה מסוימת, אז אתה עושה איסור. מותר לי לגור בבית הזה. אבל אם אתה גר בבית על דעת לא לשלם, מבחינת המזכיר, אתה עושה את זה לא בטר. ככה. אז כאילו, ויכוח בין שמואל לרב נחמן, אם זה נקרא נכנס בטר, או לא נקרא נכנס בטר. אם נכנס ביתר, אז ממילא התפיסה מועילה. ואם אתה לא נכנס ביתר, התפיסה לא מועילה. עכשיו, מי שאומר את זה מפורס, לריטבה. אם יש לכם פה ריטבה, ריטבה, ההוצאה החדשה. מופיע גם זה, האמת, היא מפצוטת גם בשיטה המקובצת. כשהריטבה מסביר את שמואל, אז הוא מסביר כמו תוספות. דיבור התחיל ופרקינה אתה משום דתפס. האמת, אני דילקתי בעצם בגמרא עצמה משתמשת, מה שתוספות אומר שאתה משום שמואל בגלל שהוא תפס. מה שכאילו אמרתי שתוספות מסביר כך, אבל זה לכאורה פשט לשון הגמרא שם, שאתה משום שמואל בגלל שהוא תפס. אומר הריטב"א, איך מועילה התפיסה? אומר הריטב"א, וכי תימא דאחר שתפס שלו, אז הוא שואל, הרי הקיימלן שתקפו כהן מוציא מידו, ויש לומר, דעתם בתוקף בתפס שלא מדעת חברו, מה שאין כן בזה שתפס לדעת חברו וירצונו. לכאורה זה התירוש של תוספות, שהוא מסביר את שמואל, שהוא תפס לדעת חברו וירצונו. אז זה בעתר. שבא הריטב"א להסביר את רב נחמן. אז אומר הריטב"א, מסביר רב נחמן, עכשיו הוא אומר פה עוד משפט שאני לא מספיק ברור לי, אז אני יחד איתכם אולי ננסה לחשוב. אז הוא אומר, א' שרב נחמן סובר בחדה כשמואל ופליג עליו בחדה שמואל. הוא סובר כשמואל ששתי לשונות שהם סותרים, אז זה ספק. לא כמו רב שאמר שהולכים אחרי לשון האחרון, אלא זה ספק. אבל מה הוא חולק על שמואל? אז הוא אומר, ופליג עליו בשמואל בחדה, זה מופיע בקטע דיבור מתחיל רב נחמן אמר, ופליג עליו בשמואל בחדה, תלו לשמואל אפילו בסחירות קרקע מעני התפיסה לסוחר. ורב נחמן סבר, אבל אמרנו למה מעני התפיסה, הסברנו למה, בגלל שזה בעתר. ורב נחמן סבר זה לא מעני על התפיסה. וכיוון דספק הוא, אם היה לסוחר לדור בו עם לאו, מוקמינן ערה בחזקת מראה ואמרינן שלא היה לו לדור בו. וכל מי דדר שלא כדינדה. כלומר, רב נחמן אומר שלא כדינדר. ועכשיו, הוא מנמק את זה, למה זה שלא כדינדר? בגלל שקרקע בחזקת מראה. אם הסברנו מקודם, התקשינו,
מה העניין שקרקע בחזקת בעליה, וכאילו לפי הבית אהרון, זה היה קצת דוח. בגלל שלפי בית אהרון יוצא שהעיקר בוויכוח, איך שהסברנו מקודם, היה ויכוח מתי התעורר, מתי לידת הספק. ומה שרב נחמן אמר קרקע בחזקת בעליה, זה רק כאילו משהו מהצד. כלומר, אני מתווכח איתך שמואל, כך הסברנו בהסבר הראשון לפי הבית אהרון, אני מתווכח איתך שמואל, מתי לידת הספק. מה הוספתי את המשפט קרקע בעליה? שאם תשאל אפילו לשיטתך שהספק מתעורר בתחילת החודש ה-13, מה אכפת לי אבל אתה יושב, הסוחר יושב בקרקע כבר קודם, אז אני אומר קרקע בחזקת בעליה. אבל זה לא הנקודה שבה יש את הוויכוח. זה כאילו איזה משהו שהוא בא להסביר את רב נחמן כתוספת. אבל זה לא הנקודה של הוויכוח. לעומת זאת, לפי מה שאנחנו עכשיו מסבירים, אז הקרקע בחזקת בעליה זה גוף הוויכוח. כלומר, גם שמואל מסכים ליסוד של קרקע בחזקת בעליה. אבל רב נחמן אומר, בגלל שקרקע בחזקת בעליה, זה הופך להיות שאתה נכנס שלא ברשות. ולמה זה? לכאורה, הרי אמר שמואל, אני נכנס ברשות, שהרי יש לי רשות להשתמש. אז כמו שהסברנו מקודם, יש לך רשות להשתמש, אבל השאלה אם יש לך רשות להשתמש בלי לשלם? מה? כן. לא שמעתי. הוא כן משלם. לא, על החודש ה-13 הוא לא רוצה לשלם. הוא שילם 12 זהובים ל-13 חודש. מה? הוא שילם 12 זהובים ל-13 חודש. לא, זה לא שווה ראש. זה לא מדויק, זה לא מדויק. 13 חודש ב-12 זהובים. לכן לא יכול להגיד את זה. זה באמת, הוא כן משלם. מבחינתו הוא משלם. מבחינתו הוא משלם. זה לא לגמרי מדויק. זה לא שמראש היה חודש 13. זה לא טעם בריא. גם הוא לא טעם בריא. לא היה, הרי התעברה השנה באמצע. אז נוסף אחר כך חודש 13. אז השאלה היא, אתה צודק, כלומר, אני... הוא טוען, זה ככה, בשנה כזאת הם משלמים, ה-12 זהובים מתחלקים ה-13. על 13. בשנה כזאת זה מתחלק על 13, ולכן אני עושה שאני כן משלם. אבל אולי כן, אולי לא, אז זה ספק. הרי אתה עצמך ספק. הרי זה לא שאתה יודע בטענת בריא, זה אין פה טענת בריא. יש פה אתה עצמך, הרי הלשון מסופקת, הרי זה תלוי בהסכם שהיה ביניהם. בהסכם הוא הסכם מסופק. כן? אפילו שאני יכול להגיד שאני התכוונתי כך וכך, אבל זה לא עוזר, ההסכם הוא של שני צדדים. כן? אז ההסכם מסופק. אז אני חושב שזה מה שאני כאילו אומר. אז אתה בהסכם מסופק, מספר דבר מעניין, שאנחנו בדרך כלל רגילים להגיד חזקות משנות לשאלה כלפי בית דין, כמו שאמרנו, מי שמוחזק, בזמן רגילת הספק, מי שמוחזק הוא ידוע לעליונה. לשאלה אם לוצאים ממנו או לא לוצאים ממנו. אם אני מבין נכון, בריתמה אומר שמי שמוחזק משנה גם כן בהתנהגות. כלומר, כשאתה מגיע לתחילת החודש ה-13, ככה אני מבין את פשט הריתמה, אתה מגיע לתחילת החודש ה-13, ואתה שואל את עצמך, האם להמשיך לשבת פה בלי לשלם, או לא לשלם, או לא לשבת פה בכלל, או לשבת על דעת לשלם. יש לך שלוש אפשרויות בעצם. ואתה שואל את עצמך, אתה לא יודע, האם מותר לי להמשיך לשבת? אז כיוון שקרקע בחזקת בעליה, אתה עושה עכשיו מעשה של לקיחת משהו. אתה לוקח משהו. עכשיו, קרקע בחזקת בעליה. והרי אתה לא יודע אם מותר לך לקחת. אז מי ספק היה אסור לך לקחת. וזה שלקחת, אומר רב נחמן, זה לקיחה באיסור. שלא קדים. אם זה היה מטלתי לי משמע מהריטב"א, אז זה לא נקרא שאני לוקח. למרות שגם פה אתה לוקח את השימוש. גם במטלטלין אתה לוקח את השימוש. אבל אתה בעצם יושב במטלטלין, אז כבר ישבת לפני כן, אז זה לא נקרא שאתה לוקח. אבל קרקע בחזקת בעליה זה נקרא שאתה לוקח. ככה אני מבין שהריטב"א, בגלל שהריטב"א מקשר את הזה שזה שלא כדין לכך שקרקע בחזקת בעליה. הקרקע בחזקת בעליה גורם שאני מחשיש שמה שאתה עושה זה שלא כדין. ככה לכאורה מפשט של הריטב"א. בכל אופן יצא לנו שלפי הריטב"א המחלוקת בין הרב נחמן לשמואל היא לא בשאלה אם מה שתוספות חידש שתפיסה ברשות מועילה או לא, גם רב נחמן מסכים שתפיסה ברשות מועילה, כך משמע בריתמה. אלא המחלוקת ביניהם היא האם פה זה נחשב תפיסה ברשות. ככה יוצא. ולכן מתאים מה שפסקי תוספות פוסקים, שהפסק, למרות שהפסק הזה לכאורה מסתמך על שמואל, אבל לפי איך שהסברנו, אז בעיקרון רב נחמן לא חולק על החידוש של שמואל, אלא הוא חולק על היישום שלו פה. ולכן יש מקום לפסק של הפסקי תוספות שיפסוק שבאמת תפיסה ברשות מועילה. אני חשבתי דרך נוספת אולי להסביר את הדרך של תפיסה ברשות, בדרך אחרת אולי,
לא במובן שהסברתי מקודם, שלעולם תפיסה מועילה רק שהיא תהיה בתנאי של רשות, אלא אולי, נגיד, דרך נוספת, להגיד שכיוון שזה ברשות, זה הופך להיות שלידת הספק לא עכשיו, אלא אחר כך. הסברנו ברש"י, שרש"י אמר שלידת הספק, ככה משמע שהוא למד בדעת שמואל, שלידת הספק היא לא בתחילת החודש ה-13, אלא כשהוא בא לתבוע. אז אני יכול להגיד, למה זה באמת נחשב שלידת הספק היא רק בתחילת החודש ה-13? בסוף החודש ה-13 הוא בא לתבוע. בגלל שאני נכנסתי עכשיו ברשות, כבר בעצם זה שאני יושב עכשיו, אין בעיה. השאלה היא רק אם אני צריך לשלם או לא. מתי מתעוררת השאלה אם אני צריך לשלם? כשהוא בא לתבוע אותי. אבל לכן זה נקרא כניסה ברשות. כלומר, לא שבעצם, אז לפי זה עכשיו, לפי האפשרות השנייה, עכשיו שאני מציעה, אז יכול להיות שאנחנו יכולים להישאר עם ההבנה שתקפו כהן, מה פעמים שתקפו כהן, לא מוצאים ידו זרונו, שאחרי שיש לי פסק ראשון, לא משנים אותו. ולא שהתפיסה ברשות יכולה להגיד, אז עכשיו אני מוזק. זה לא כך. אלא מה? במקרה פה, הספציפי פה, אותו סבא אמר יסוד, תפיסה ברשות מועילה, אותו סבא אמר נכנס ביתר. אז אני יכול להגיד, כיוון שהוא נכנס ביתר, אז השאלה מתחילה להתעורר רק אחר כך. ואז אני, הרי אמרנו שהעיקרון של תקפו כהן לקבוע מהו רגע הספק. רגע הספק, כמו שמואל, מתי הוא רגע הספק? כמו שאמר רש"י, כמו שאפשר להבין מרש"י בהתחלה, שרגע הספק לפי שמואל הוא מתי? כשהוא בא לתבוע אותו. למה? בגלל שעד עכשיו לא היה ויכוח. למה? בגלל שמה שנכנס, נכנסתי ברשות. ואז רב נחמן חולק, עוד פעם נגיד, זה כמו שדברתי לפי הריטב"א, אותו הדבר, שזה לא נכון שנכנסת ברשות. ולכן הספק אומר רש"י, הספק מתעורר בתחילת החודש ה-13. תכף אפשר אולי להבין, אולי לפרש בתוספות, למרות שתוספות הכניס את העניין של תפיסה ברשות, רק הכניס בסוף תוספות את העניין של קודם לידת הספק. אבל יכול להיות שזו סברה פשוטה, שתוספות לא מחדש אותה בסוף התוספות, רק הוא משתמש איתה כדי להסביר את הגמרא בכתובות. לפי היסוד שאמרנו מקודם, יכול להיות שאפשר להסביר, לפי הפירוש הראשון שהסברתי לתפיסה ברשות, גם ליסוד שכתוב פה בחלק מהראשונים, העניין מה קורה שהתופס טוען בריא. אני אסביר שנייה, אנחנו עכשיו סיימנו, שאלנו עוד 10 דקות, אז נראה מה נספיק. אני במקורות כתבתי בעצם שתי סוגיות, שכל אחת סוגיה בפני עצמה, לגבי שיטוסות שיש לנו, שיטוסות מעלה, שכל אחד יש בה את ההשלכות שלה לגבי העקרונות של, מה שאמרתי, שגם מי שאומר שתקפו כהן מוצאים ידו, מהם המקרים שלא מוצאים ידו. עד עכשיו הזכרנו יסוד אחד, שיטוסות אמר אותו. מה היסוד? שתפיסה ברשות מועילה. לפי מה שהסברנו, שתי אפשרויות להסביר את הסברה. יש עוד יסודות שהם עולים מתוך הקושייה השנייה של תוספות. אמנם הזמן קצר, אז לפחות נתחיל להעלות את זה. כלומר, החלק עכשיו של השיעור הוא כמעט ולא קשור לחלק הראשון. יש בו אולי מה שאני ארצה ואולי להספיק להגיע, מה קורה שהתוקף טוען בריא. נגיד, בסוגיה שלנו של בחור, התוקף לא טוען בריא. מה יקרה שהתוקף טוען בריא? נגיד את זה בהקשר למה. תוספות מביא, תחזירו לתוספות אצלם דבר המודדת, מביא תוספות עוד גמרא. ועד אמינם בפרק בית בכתובות. טוב, אני, אבל כבר לא היינו זמן, אני לא התעלמתי מהראש, הראש הסביר את שמואל אחרת מה שהסברנו עד עכשיו, אבל נעזוב את זה כרגע. ועד אמינם בכתובות, שניים החתומים על השטר ובאו אחרים ואמרו הנושאים היו וכולי, אין נמנים, מסיק דאו כי תרי בעד את תרי, והוא כי ממון על חזקת מראי, ואין נמנים, דקמר פרש רשיד, אם תפס המלווה, לא מפקין למיני. נסביר שנייה מה תוספות מתקשה. יש שם בגמרא דבר כזה. אנחנו יודעים שכל שטר צריך לקיים אותו. אז אם יבואו שני עדים ויקיימו את החתימות של העדים הראשונים, אבל הם יגידו שהעדים הראשונים שקיימנו אותם, אבל הם היו פסולים. שבזמן שהם חתמו. אז אנחנו, מה שנקרא, זה הפה של שטר הפה שתיר. מאיפה אתה יודע שהשטר הוא טוב? מהעדים. האחרים, אבל הם עצמם אומרים שהעדים הראשונים פסולים, אז ברור שהשטר הזה אי אפשר להשתמש איתו. אבל אם כתב ידם יוצא ממקום אחר, אתה כבר לא מסתמך על העדים האחרים, אז העדים האחרונים לא נאמנים. שואלת הגמרא מה פירוש לא נאמנים. אבל זה שני עדים. אז שני עדים אומרים שהיו פסולים. נגיד אפילו שנתייחס לעדים הראשונים
שהם כאילו אומרים, והם כאילו הם נאמנים על עצמם, זה לא בעצם עדות על עצמם, והם אומרים שלא היינו פסולים. והשני הדעים האחרונים אומרים שהם כן היו פסולים, אז זה שניים מול שניים. אז מה פשוט שהם לא נאמנים? אז זה ספק. אז זאת אומרת, הגמרא היא נכירה לי, מה שאמרנו שהם לא נאמנים, זה לא במובן שהם לא נאמנים, שהם לא נאמנים בתור ודאי. שרי זה כמו שניים מול שניים. אז מה פשוט? אם הם לא נאמנים, אז מה אתה עושה? אתה לא יכול להשתמש עם השטר הזה. הרי השטר זה ספק. אפילו נגיד ששני הילדים הראשונים אומרים שאנחנו כשרים, ושני הילדים האחרים אומרים שהם פסולים. אז זה שניים ושניים, אי אפשר להשתמש עם השטר הזה. אז שואל את עצמו רשי, אז מה הפשט בזה שאתה אומר שהם לא נאמנים? אז זה כמו שהיית אומר נאמנים, התוצאה היא אותו הדבר. אם היית אומר נאמנים, אי אפשר להשתמש עם השטר. ושאתה אומר הם לא נאמנים, גם אי אפשר להשתמש עם השטר. אז מה נפקא מינה בזה שאמרת שהם לא נאמנים? הרי אי אפשר להשתמש עם השטר. מחדש אמרה שיהיה בכתובות, שהנפקא מינה תהיה שאם תפס לא נפקא מינה. ככה אומר רש"י. כלומר, אם המלווה יתפוס מכוח השטר, אז לא נפקא. כלומר, אם היינו אומרים שהעדים האחרונים נאמנים, אז נוציא בידי המלווה. בגלל שאין לו כוח. אין לו כוח בגלל שהשטר שלו לא שווה. אבל אם השטר הוא ספק טוב, אז לא נוציא. ככה רש"י אמר, היא תפס לא מפקיד אמנם. ואז מתעוררת הקושייה. אבל למה פועילה פה תפיסה? הרי אנחנו פסקנו, לפי הרמב"ם אולי יתור, אבל לפי אנחנו פסקנו שתקפו כהן, שתקפו כהן, לא מוצאים ידו. הרי מתי נגיד התעורר הספק? תמיד אנחנו רוצים לקבוע את רגע שנולד הספק. מתי נולד הספק נגיד? כשבאו העדים האחרונים ואמרו שהשטר הזה לא טוב. אז לבית דין יש ספק, מי צודק, העדים הראשונים, העדים האחרונים, יש ספק. מתי הוא תופס? אחרי שנולד הספק, לכאורה. אז אם ככה, מה פשט שאם תפס לא מפקיד? זה תוספות שלי. זה הכוונה. תוספות עונה פה שני תירוצים, שבשני התירוצים לא, אין פה שום חידוש הלכתי. אומר תוספות בתירוץ הראשון, צריך לומר שתפס קודם שבאו עדים לפסול השטר. דהיינו קודם שנולד הספק. הרי אמרנו שכל הבעיה של תפיסה היא בעיה שאם אדם תופס אחרי שנולד הספק. אז מה הפשט היא תפס במפקיד? לו יצויר שהמלווה תפס את החוב, או לפני שהלווה עדים, הלווה הביא עדים שפסלו את השטר. שהם יצרו ספק על השטר. ואז, כיוון שהמלווה תפס לפני כן, לפני שנוצר הספק, אז היא תפס, לא מפקיד ממנו. פשוט מאוד. אז אין שום בעיה. התפיסה הייתה לפני שנולד הספק. זה הפשט בדברי רש"י. תירוץ שני, ועוד יש לומר, די נאמנים, די לא מקרין עליה ולא מקבין עליה ולא עניין תפיסה. אין הכי למי, לא מדובר על עניין תפיסה, ואם תפס באמת מפקיד ממנו. אז מה הפשט? שלא קוראים את השטר. מה עוזר לך שלא קוראים את השטר? צריך לעשות לו מזמיר, צריך לחשוב. מה נותן לך שיש לך שטר שאתה לא יכול לעשות איתו שום דבר, שאתה לא יכול לתפוס איתו, אז מה נותן לך שטר, מה? לצור על פי סליחות. בסדר, זה קשה, אז הם מסבירים מה נותן לו השטר. אבל יש תירוצים אחרים בראשונים, על השאלה הזאת. לדוגמה, תוספות בכתובות, אומר תירוץ, תוספות בכתובות אומר שלושה תירוצים. אחד מהתירוצים זה כמו התירוץ פה של תוספות פה, שתפס קודם מזמן עד הספק. יש תירוץ אחר שאולי מדובר בכלל לא בשטר של הלוואה, אלא בשטר שובר, שזה הפוך, שהוא לטובת הלווה. לא לטובת המלווה, לטובת הלווה. אבל התירוץ הראשון של תוספות שם בכתובות אומר שמועילה תפיסה בגלל שהוא טוען ברי. כלומר, זה לא כמו אצלנו במקרה של חור. שזה ספק גם לתובע וגם לנסבע, גם לכהן וגם לישראל, אלא שם המלווה שתופס יודע בוודאות שהייתה הלוואה. הוא אומר, אני יודע שהייתה הלוואה. אני יודע שהילדים האחרים שאמרו שהם, הילדים הראשונים שהם פסולים, הם שקרנים, בגלל שהייתה הלוואה והילדים האלה קשורים וכו', והכל היה בסדר. ואני תופס מכוח הברי שלי. אז מתחדש פה, עכשיו רואים את זה כמשיח לפי תומו, אם תלכו שנייה את הראש פה, תראו שגם הראש נוקט ככה. הראש אצלנו, תלכו שנייה את הראש. אצלנו. דומו מתחיל בראש י"ג, לעולם אם הלך תקפו כהן מוצאים ידו. אומר הראש, דתפיסה לא מעניה, אלא למי שטוען, ברי. כלומר, הראש כותב את זה בלי ההוכחה, ואני מסתמך לכאורה על פי התוספות ודאי לא לומד ככה. למה תוספות לכאורה לא לומד ככה, שתוספות אם ככה היה מתרס את התירוץ הזה, תוספות אצלנו מתרס את תירוצים אחרים. זה מה שתוספות למד שלא מועיל תנת ברי. אבל הראש הולך עם התירוץ של תוספות בכתובות, שתנת ברי מועילה. למה תנת ברי מועילה? מה הסברה בזה? למה בגלל שהתופס מועיל תנת ברי? אם נתפוס
שהדין שתקפו כהן מוציאים מידו פירושו, כמו שהצעתי בהצעה הראשונה. שמה הפשט שתקפו כהן מוציא מידו? שהפסק הראשון הוא פסק מוחלט. ואי אפשר לשנות אותו. על ידי זה שאתה תהפוך להגיד, עכשיו אני מוחלט. אלא אם תביא ראיה, בסדר, בלי ראיה אפשר לשנות. אז מה זה משנה שהוא טוען בראיה? אבל אתה לא, התקיפה שלך לא מנחשבת. אבל לפי הדרך השנייה שהצענו, שהסברנו בזה למה המועילה תפיסה ברישות, שהמשמעות של כפו כהן מוציא מידו היא לא במובן של פסק שלא אי אפשר לשנות אותו, אלא בראיה. אלא שאני לא מתחשב בתפיסה שלך. אז יש אולי מקום, למה? בגלל שהתפיסה הייתה שלא כדין. אמרנו, אם הייתה תפיסה ברישות, הייתה כדין. אז אולי יש מקום לטענה של תנת ברי לבוא ולהגיד, מבחינתי התפיסה הייתה כדין, אני ברור לי כבר, אם אתה ספק, אז מכוח מה תפסת? אז לא היה לך זכות לתפוס. שהרי מאיפה אתה לא יודע, בספק אתה לא יכול לתפוס, אז לא מתחשבים בתפיסה שלך. אבל אם אתה טוען ברי, אז אתה אומר, אני תפסתי כדין. אפשר להתווכח על זה, אפשר להגיד, מבחינתך כדין, אבל אנחנו כבנים לא יודעים שזה כדין. אז אפשר אולי להתווכח, אבל ככה אולי אפשר להסבין את הסברה, למה תפיסת ברי מועילה. בגלל שאני אומר, עכשיו אני מוחזק. מה פתאום מתחשב בזה שאתה מוחזק? בגלל שאני מבחינתי, היה מותר לי לתפוס. ככה חשבתי לעניות דעתי להסביר את הסברה שמישהו אומר ברי, ואז זה כאילו המשך של הסברה הקודמת, היא יותר מחודשת. הסברה הקודמת אמרנו שאני תופס ברשות, אז אני צריך להתחשב בתפיסה הזאת. בתפיסה הזאת היא אומר, מבחינתי הסובייקטיבית אני תופס ברשות. אני יודע כברי שזה מגיע לי. אז לכן אני מותר לתפוס, אז ממילא מתחשבים בתפיסה הזאת. הרב, זה גם לכאורה פשוט דיברת. מה? שהוא מכניס מילים, הועיל והוא עצמו, היה לו ספק שלנו. טוב, בסדר, בגלל שאתה הולך עם הפסיקה הזאת של תפיסת ברי מועילה, אז לכן הוא מכניס את זה בלשון שלו, נכון? הוא הולך בשיטה הזאת. נכון, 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 אתה צודק. יכול להיות שזה מתאים ללשון אתה, באמת. טוב, יש לנו, אבל זה כבר לא מספיק עכשיו, יש תירוץ אחר שמופיע ברמב"ן, אני מקריסף פה וכדומה, וזה פרשה בפני עצמה, וזה לא נספיק היום, זה שמסבירים שתפיסה מועילה, השאלה אם הם מתכוונים להלכה גם כן, אבל חופני ככה מתרצים את הסוגיה שם, שתפיסה מועילה כשיש תרי מול תרי. כלומר, שהספק הוא לא ספק כמו אצלנו, אלא ספק שתרי מול תרי. עכשיו צריך להבין מה, למה, מה הסברה בזה, למה מועילה, ואם זה גם להלכה או לא להלכה, בגלל שלכאורה זה תלוי במחלוקת עם תרי ותרי ספק הדאורייתא או ספק הדרבנן, לא נספיק להיכנס לזה, רק אני מציע לכם שיש עוד שיטה. כלומר, לגבי הסוגיה בכתובות, יש שתי נקודות הלכתיות שאפשר, שתי תירוצים שכל אחד הוא תירוץ הלכתי שאפשר לדון. תירוץ הלכתי אחד זה היה תנת ברי, תירוץ הלכתי אחר, שהשאלה אם הם התכוונו גם לסוג להלכה או רק להגיד שזה פשט הגמרא ולא להלכה ככה, זה שבתרי ותרי מועילה תפיסה. אבל זה לא נספיק היום.